פרח על הירח, כתבה ריקי זקן. בקצה של ירח, לבן וגדול, צמח לו פרח סגול. קטון הוא הפרח על הירח. ישוב ישבתי, חשוב חשבתי. על הפרח הסגול, לביתי רציתי להביאו. וכיצד זה הגיע אל הפרח הקטן, את חליפת החלל השארתי בגן. אינני ציפור ואין לי כנפיים, וכל כך רציתי להגיע לשמיים. לנחות על ירח לבן וגדול, ולקטוף פרח קטון, פרח סגול. ישוב ישבתי, חשוב חשבתי. חבל חזק וגדול עליי למצוא, חבל שיעוף אל הרקיע. יתלפף סביב הירח והמשוך אותו משם והלאה, עד לעינה, עד לפה. אקטוף את הפרח הסגול אל ביתי אביאו, ומהירח אפרד לשלום. אך הירח מסרב לעזוב, לא בלי הפרח הקטן והסגול. איכן שפרח צומח, שם מקומו. לא אסטרונאוט ולא חבל יוכלו לקחת אותו. ישוב ישבתי, חשוב חשבתי. רחו אליי נשמתי, את החבל עזבתי. בקצה של ירח לבן וגדול, צמח לו פרח סגול. קטון הוא הפרח, הוא שייך לירח.